הרבה עניין הוא מייצר, אבל חוץ מזה, טוב, נראה. בואו נחזור לשכונה שלנו, ביקור טראמפ. תראה, הבוקר מתפרסמת הכותרת שאומרת שירושלים היא בגדה המערבית, הכותל, סליחה. הכותל. כן, איך מתמודדים עם זה? קודם כל, יש הכחשה מהבית הלבן. הבית הלבן מתנער מהאמירות הללו. האנשים שאמרו זאת אינם מייצגים אותנו, כך נאמר. אני חושב שגם אורן מכיר את הנושא של הקונסוליה במזרח ירושלים, שהיא מאוד עוינת, עוינת. הם לא מייצגים אותנו, הם אמרו את זה לא מייצג את עמדת הנשיא. זה חשוב מאוד, כי יש את עמדת הנשיא, עמדת הממשל, עמדת גורמי מקצוע, זאת אומרת, יש פה מאבקים פנימיים שאנחנו עדים להם. בכל אופן, כידוע לכם היטב, השגריר האמריקאי שנחת אתמול בארץ, עוד לפני שהגיע לביתו, מיד הלך לכותל, זה המקום הראשון שהוא הלך אליו. גם הנשיא מתכוון לבקר בכותל, כמו שאתם יודעים, אבל פה לדעתי זה עניין נקודתי בדרג נמוך, ולא עניין שמייצג את עמדת הממשל בשום פנים ואופן. תגיד, יש חשש שבביקור הזה יפרוץ שלום, חלילה? אין חשש אף פעם שיפרוץ שלום, משום שיש תקווה ומייחלים ומתפללים שיפרוץ שלום. הסדר ושלום, אלה לא נחלתם של מתי מעט בפוליטיקה הישראלית. זה כולם רוצים שלום. השאלה היא האם הקמת מדינה ערבית, 22 במספר, מרחק מייל מנמל התעופה בן גוריון, מה שמביא אותו לטווח הטילים הכי פרימיטיביים, הוא אכן פתרון שיביא שלום. שאלה לשניכם, בבקשה, סיפור השגרירות, האם יוכרע בביקור הזה שגרירות כן או לא עוברת לירושלים? להבנתי לא יוכרע. לא יוכרע, אבל אנחנו כבר נוכל להבין יותר מה המגמה. אני אומר כך, פגשתי לפני 3 חודשים את קונגרסמן דיסנטיס, שבא לכאן כדי לבדוק את האפשרויות השונות להעברת השגרירות. אני חושב שבוחנים את זה ברצינות. הייתי אפילו אומר, אנחנו קרובים לזה מאי פעם, משום שבעבר לא בחנו זאת בכזו רצינות, אבל זה כנראה ייקח עוד זמן. אנחנו מקווים שזה יקרה אתמול ולא היום. אני אגיד את דעתי בעניין הזה. טראמפ, אפילו בהתנהגות של האיש כדיל מייקר, הוא בן אדם שרוצה לבוא לשולחן המסע ומתן, הוא רוצה לבוא עם הקלפים. אתה לא נותן במתנה משהו שישמש לך כקלף במסע ומתן מול ישראל בעתיד. זאת אומרת, אתם רוצים העברת שגרירות לירושלים, זה מאוד חשוב לכם, בבקשה. מה אתם נותנים לעניין? או להפך, לצד השני. אתם חוששים מהעברת השגרירות לירושלים? אז מה אתם נותנים? אני אעביר את השגרירות. ולך תתמודד עם ועד עובדי השגרירות האמריקאית, שרואה ים מול העיניים, ועכשיו יקחו לו את זה. זה לא פשוט. הבטחנו לך מילה על הצעת חוק שלך ש... גוררת בעקבותה גם כעס, אתה רוצה... הטענה היא שאתה מחליש את כוחם של היועצים המשפטיים. יש לי תכונה כזאת שאני מעלה... כן, אתה מעלה כעס על הרבה אנשים, זה נכון. אבל בכל אופן, יום ראשון תעלה הצעת החוק לוועדת השרים לענייני חקיקה, שמשמעה שהיועצים המשפטיים במשרדים יהיו מינוי אישי של השרים, ויהיה אפשר, לו השר מוצא אותם לעומתיים, מטרפדים, מסכלים, יוזמות שהוא רוצה להוביל, יהיה אפשר לפטר אותם. אגב, כך זה עובד באמריקה, זה לא איזו שיטה ממדינת עולם שלישי. הרעיון הזה של שלטון המשפטנים, כאילו זהו שלטון החוק, הוא רעיון שאיננו מקובל עליי, איננו מקובל על רבים במדינת ישראל, ואנחנו נטפל בכך... תטפלו גם בזה, מה שנקרא. נטפל בכך שתהיה יותר יכולת ביצוע לשרים, יותר איזונים, ופחות בלמות.